פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מטות מסעי, הפרשות שמסיימות את חומש במדבר. החומש הבא, שנתחיל בעזרת השם משבת הבאה, חומש דברים, זה חומש שנקרא בשם משנה תורה. אנחנו השבת בשיעור היום נעסוק בפרשת מסעי, שהיא הפרשה האחרונה בספר במדבר, ונעמוד בעזרת השם על שני הפסוקים הראשונים שמופיעים, בפרשה. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. אלה שני הפסוקים שנעסוק בהם בעזרת השם בשיעור היום, ומכאן ואילך, החל משני הפסוקים האלה, מונה התורה 42 מסעות. מהחל מויסעו מרעמסס, זה תחילת המסעות, עד המסע האחרון שהתורה עוסקת בו בפסוק לפני שלישי, ויחנו על ירדן מבית הישימות עד אבל השיטים בערבות מואב. בסך הכל מקדישה התורה 50 פסוקים לנושא המסעות שעם ישראל עבר במשך 40 שנה במדבר. כל רבותינו המפרשים דנים מדוע התורה כותבת את המסעות. התורה מקדישה 50 פסוקים למסעות, אף על פי שכל מי שירצה למצוא את המסעות ימצא אותם בחומש שמות, ימצא אותם בחומש במדבר. מדוע התורה צריכה לחזור עוד פעם על שמות המקומות שבהם חנו עם ישראל ולהקדיש לזה 50 פסוקים? ידוע מכולם שכל עניין לימוד השחיטה נלמד ממילה אחת בתורה, וזבחת. וכאן התורה מביאה כל תחנה ותחנה שחנו ישראל במדבר 42 מסעות, והתורה חוזרת על זה פעם אחר פעם, והשאלה שנשאלת היא למה. הצרור המור שואל, הרי פרשת מסעי היא סיומה של תורה, כי הרי החל מהחומש הבא זה חומש משנה תורה. ואם הקדוש ברוך הוא בחר לכתוב את הפרשה האחרונה בתורה שתעסוק בנושא המסעות, והכל הולך אחר החיתום, משמע שנושא המסעות הוא נושא כל כך חשוב שהיה צריך לכתוב אותו בסיומה של תורה, וזה מה שמסיים את חומש במדבר. והלא דבר הוא שהתורה מקדישה 50 פסוקים לנושא המסעות בגומרה של תורה. שאלה נוספת ששואל אור החיים הקדוש, התורה הרי פותחת באלה מסעי בני ישראל, אז התורה אומרת לך שכאן יבואו המסעות. אם התורה כותבת שכאן יבואו המסעות, אז למה צריך לכתוב בפסוק הבא ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם? אתה יודע שעומדים כאן לדבר על המסעות. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויסעו מרעמסס. תכתוב מיד שיצאו מרעמסס. מה אתה כותב לי ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם? שאלה ראשונה שהוא שואל, למה צריך לכתוב את זה? כתוב בתחילת הפרשה, אלה מסעי, אז למה התורה כותבת את זה עוד פעם? שאלה נוספת ששואלים רבותינו, נגיד שצריך לכתוב את הקטע הראשון בפסוק השני, ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם על פי השם, לשמה התורה כותבת ואלה מסעיהם למוצאיהם? כבר כתוב לך את זה, אז למה התורה חוזרת על זה פעם נוספת? שאלה נוספת ששואל הכלי יקר, ואם צריך לכתוב את זה פעם נוספת, אז למה שם במסעיהם למוצאיהם לא כתוב על פי השם? ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם על פי השם. למה על פי השם מופיע רק המוצא למסע, ועל פי השם לא מופיע במסע למוצא? שאלת הכלי יקר. שאלה נוספת שמאירים רבותינו, רב צדוק הכהן מלובלין בפרי צדיק, הוא שואל, כתוב שכל מסע ומסע נסע על פי השם, כך קראנו פסוק בפרשת והעלותך, על פי השם יישאו ועל פי השם יחנו. גם החנייה הייתה על פי השם וגם המסע היה על פי השם. אם ככה הוא שואל, אז למה התורה לא כותבת ואלה מוסעים למסעים לא כתוב על פי השם? שאלה נוספת שהוא שואל, ורבים שואלים את אותה שאלה, התורה חוזרת גם על המסע וגם על החנייה. למשל, ניקח פסוקים בתחילת הפרשה, ויסעו מים סוף ויחנו במדבר סין.
וייסעו ממדבר סין ויחנו בדבקה, וייסעו מדבקה ויחנו בעלוש. למה צריך לכתוב לך עוד פעם את המקום שבו חנו ממנו יצאו? אותו דבר כתוב, וייסעו מים סוף למדבר סין, ויחנו בדבקה, ויחנו בעלוש, ויחנו ברפידים. תכתוב בכל מקום שחנית, בכל מקום שחנית, אתה מבין שאם הגעת לשם וחנית שם, אז פירוש הדבר שחנית שם, אז למה צריך לכתוב את זה פעמיים? וייסעו מים סוף ויחנו במדבר סין, וייסעו ממדבר סין ויחנו בדבקה. אתה יכול לכתוב את זה גם בלי זה, וייסעו ממדבר סין לדבקה ולעלוש ולרפידים, בלי לציין את כל מקום לכתוב אותו פעמיים. אם התורה כותבת לך גם חנייה, והתורה כותבת לך גם את החנייה, ומן החנייה נסעו, למה זה נעשה בצורה כזאת? ראיתי באחד הספרים שהוא שואל שאלה פרקטית, הוא אומר, בשפה המדוברת שלנו, שאומרים שבחור ישיבה למד בשלוש ישיבות, אתה מציין את כל המעברים שהוא עבר? הוא למד בהתחלה בישיבת פונביץ' ועבר מפונביץ' לבריסק, ומבריסק עבר לחברון. ניקח רק דוגמה. אז אתה אומר, תשמע, הבחור הזה למד מפונביץ', ומפונביץ' הוא אמר לבריסק, ומבריסק הוא עבר לחברון. אתה אומר, הוא למד בפונביץ', בריסק וחברון. אתה לא מציין כל מקום ומקום, הוא עבר מפה, עבר מפה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, יש במודעות אבלים. אז כתוב שאחד נפטר, בדרך כלל כתוב איפה הוא היה גר, מאיפה הוא הגיע מחוץ לארץ. אז כתוב, הוא היה גר בדברצין, ואחרי זה הגיע לפתח תקווה, בסוף בני ברק. אז לא כתוב על המודעות, מדברצין לפתח תקווה, מפתח תקווה לבני ברק, ומבני ברק לסגולה. לא, לא. כתוב איפה היה גר, וכתוב שלוש מקומות, לא כתוב כל מקום ומקום, מאיפה הוא עבר ואיפה החנייה. כתוב רק את שלושת המקומות האלה. אז למה אתה כותב בכל מקום תחנת המוצא, תחנת היציאה, ושוב פעם, מפה לפה, בשביל מה התורה כותבת את זה? ואם אתה רואה שהתורה מקדישה 50 פסוקים לדבר הזה, פירוש הדבר שיש מטרה גם בנסיעה, גם בחנייה, גם בהעתקת החנייה והעברה למקום החדש. והשאלה, מה כתוב כאן? כותב אור החיים הקדוש תירוץ, והתירוץ שלו הוא חידוש עצום, אבל נקרא את הדברים של אור החיים בפנים. ונראה שהכתוב התכוון להודיענו סדר כתיבת המסעות, שלא נכתבו ביום אחד, אלא על זה הסדר, שהתחיל משה לכתוב בפנקסו במצוות המלך, מיום שיצאו ממצרים, על זה הדרך. יום שיצאו ממצרים, כתב פסוק וייסעו בני ישראל מרעמסס, עד הפסוק ומצרים מקברים את אשר היכה השם בהם, ובאלוהם עשה השם שבטים. זה משה רבינו כתב ביום הראשון. אומר האור החיים הקדוש, וכשחנו בסוכות, כתוב וייסעו ויחנו בסוכות. וכשנסעו מסוכות, כתב וייסעו מסוכות. וכשחנו ביתם, כתב ויחנו ביתם. וכך עשה על זה הדרך כל מסע בזמנו עד שהגיע לערבות מואב, ואחר כך אמר השם אליו שיסדרם בתורה כדרך שהיו כתובים אצלו, והוא מה שאמר הכתוב ויכתוב משה את מוצאיהם, פירוש יום שיצאו ממצרים, והם בית הכתובים ויסעו מרמסס עד צבא שפטים. כותב האור החיים הקדוש דבר חידוש, משה רבינו במצוות השם כתב את כל המסעות בפנקס שלו, היה לו פנקס ושם הוא רשם כל יום איפה הוא יצא. היום יצאנו מרמסס, ביום הזה הגענו לתחנה הבאה. כשהוא יצא אומר, היום יצאנו מהתחנה הזאת, עברנו לתחנה הבאה. זה נכתב בפנקסו של משה. בשלב מאוחר יותר, משה רבינו נצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא להעביר מהפנקס שלו אל התורה הקדושה. אומר החיים, זה מה שכתוב. ויכתוב משה את מוצאים למעשהם על פי השם, זה בפנקס שלו. קודם כל משה רבינו כתב את זה לעצמו, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו תכתוב את זה לעצמך. בשלב הבא הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקחת את מה שכתבת בפנקס ותעביר את זה לתורה, ואלה מסעיהם למוצאיהם, זה לכתוב מה שכתבת בפנקס שלך על פי השם, עכשיו תעביר את זה לתורה הקדושה. כך אומר האור החיים הקדוש להסביר מדוע זה נאמר כאן כמה פעמיים בפסוק הזה. בספר אוהל יעקב של המגיד מדובנה, אומר המגיד מדובנה תירוץ נפלא, אבל כל תירוץ שלו כידוע לכולם יש לו מקור גם במשל. אומר המגיד מדובנה, כאשר בן אדם, הוא מביא סיפור על יהודי אחד שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל התעלמן ונשאר עם בית עם ילדים, והיות והוא היה צריך להחזיק את הבית אז לא הייתה לו ברירה, הוא התחתן עם אישה בזיווג שני,
העיזה הזאת בזיווג שני לא הייתה מי יודע מה טובה עבור הילדים. הילדים סבלו ממנה. אבל הם הבינו שטובת האבא וטובת הבית שתהיה אישה בבית. האבא היה יוצא מעת לעת לפרנסתו מחוץ לעיר, והאימא הזאת הייתה מנהלת את הבית. כותב המגיד מדובנה, בבית היו כל מיני ילדים בכל מיני גילאים, אפילו ילדים בני 20, 21, 22, ועומדים לפני חתונה, עומדים לפני נישואים. יום אחד האבא נסע למקום רחוק לעשות עסקים, ושם הוא פגש איזה איש עסקים אחד, עמיד מאוד ומאוד מפורסם, אדם שהוא מפורסם מאוד בטובו ובחסדו, ואז הוא מספר לו שהוא התחתן, אשתו נפטרה והוא התחתן, ויש לו בן לפני חתונה, הוא מספר אותות ומופתים על הבן שלו. שומע את זה העשיר, אומר, תשמע, לפי הסיפורים שלך, זה מאוד מתאים לבת שלי, הבת שלי מחפשת בדיוק בחור כזה. ענבי הגפן בענבי הגפן. נו, כמובן, אומר, אם ככה, אז בוא נסגור שידוך בינינו, מזל וברכה. בבקשה, אומר לו, אפשר לסגור שידוך, מזל וברכה. ברוך השם, סוגרים ביניהם מזל וברכה, ואומרים, בעזרת השם, החתונה תתקיים בתוך 4 חודשים, אם ירצה השם, אם הזוג יתאים להם אחד עם השני. טוב, האבא חוזר בחזרה הביתה, כל הדרך, ברוך השם, סס ושמח, הצליח להרס את הבן שלו בשעה טובה ומוצלחת. ברוך השם, בבית קצת שמחה, הוא מגיע הביתה, אומר לבן שלו, מזל טוב, מזל טוב, ברוך השם, הרסתי אותך עם נערה שמתאימה לך, ברוך השם, אין והגפן. מתי חתונה? שואל אותו הבן, אומר לו, עוד 4 חודשים, הולכים לקנות חליפה, ברוך השם, קונים כובע חדש, הכל ברוך השם, מכינים את עצמם לחתונה. אומר לו, אבא, איזה שידוך, איזה שידוך, בן פורת יוסף, הכלה המדוברת, המשפחה, משפחה של חסד, ברוך השם, תוירו, גדו לו במוקר מחות, גם ברוך השם לא יחסר לך שהמזון, תוכל לשבת ללמוד בשקט ובביתך, הוא יחזיק אותך כמה עשרות שנים, תהיה רגוע, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר. טוב, אומר המגיד מדובנה, הגיע זמן החתונה, יוצאים לדרך. מעלים על הכרכרה, מעלים את המזוודות, מעלים דברים שהוא רכש לכבוד החתונה, יוצאים לדרך נסיעה של כמה ימים, ובנסיעה הזאת של כמה ימים נוסעים שעה, שעתיים, יום, יומיים. אחרי זה יומיים של נסיעה שואל הבחור, שואל את העגלון, אומר, תגיד, כמה קילומטרים כבר עברנו? אומר לו, בערך 130 קילומטר להערכתי, משהו כזה. טוב, עוברים כמה שעות, שואל האבא את העגלון, אומר, תגיד, כמה קילומטר יש לנו עוד להגיע ליעד? בערך 280 קילומטר, משהו כזה. שואל המגיד מדובנה, שניים נוסעים בכרכרה, אחד שואל כמה קילומטרים עברנו, ואחד שואל כמה קילומטרים יש לנו להגיע. אומר, מה ההבדל ביניהם? אומר המגיד מדובנה, דבר פשוט מאוד. החתן שהולך עכשיו להתחתן, הוא לא יודע עם מי הולך להתחתן. הוא לא יודע, הוא לא מכיר את הכלה, לא ראה אותה, לא מכיר את המחותה, לא מכיר את המחותנת, לא יודע לאיפה הוא הולך, שום דבר. הוא סומך על אבא שלו. אבא שלו לא יעשה לו רע, אבא שלו יעשה לו הכי טוב שיכול להיות. אז הוא סומך על אבא שלו. הדבר היחיד שמעניין אותו, כמה הוא התרחק מהאימא הרשעית הזאת, שמיררה לו את החיים מהרגע שנכנסה הביתה. אומר המגיד מדובנה, אבל האבא יודע כמה טוב יהיה לו שמה. הוא מכיר את המחותנים, הוא מכיר את האנשים, הוא ראה את הכלה ושמע עליה ובירר אודותיה, התברר שכלה מפוארת, בית מפואר. מה הוא חושב? הוא לא מסתכל כמה זמן הוא עבר מאותו בית ששם גרה אמא החורגת שלו. הוא סופר כמה זמן יש לך אל העושר, אתה עוד 200 ומשהו קילומטר תגיע למקום הטוב בחייך. אומר המגיד מדובנה, עם ישראל לא ידע מה זה ארץ ישראל. עם ישראל יוצא ממצרים, שם סבלו איסורים, יצאו אחרי 210 שנות שיעבוד מצרים, מתוכם 86 שנה של עבודת פרך. הם לא יודעים מה זה ארץ ישראל. משה רבינו שיודע מה זה ארץ ישראל, יודע עד כמה הארץ הזאת טובה ועד כמה הארץ הקדוש ברוך הוא הולך לתת אותה לעם ישראל, הארץ המובטחת שהובטחה לאברהם, יצחק ויעקב. אומר המגיד מדובנה, עם ישראל מונה כמה זמן יצאנו ממצרים, הם סופרים את המסעות הפוך. משה רבינו סופר את המסעות, כמה זמן יש לנו עוד להגיע לארץ ישראל. אומר המגיד מדובנה, זה מה שכתוב כאן בפסוק, ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם על פי השם. הוא בודק כמה מסעות יש לנו עוד להגיע לארץ ישראל. אבל עם ישראל לא יודע מה זה ארץ ישראל. מה הוא סופר? הוא סופר כמה זמן יצאנו ממצרים. ואלה, עם ישראל סופרים מסעיהם למוצאיהם. הם סופרים את המסע לפי מה שיצאנו ממצרים. כל אחד סופר לפי מה שהוא צריך לספור.
משה רבנו שידע מה טובת ארץ ישראל וכמה היא טובה, הוא מנה אותה בצורה שונה. אלה דבריו של המגיד מדובנה. רש"י מביא שתי תירוצים למה נמנו כאן המסעות. תירוץ ראשון, אומר רש"י, להודיע חסדיו של מקום, שאף על פי שגזר עליהם לטלטלם ולענעם במדבר, לא תאמר שהיו נעים ומטולטלים ממסע למסע כל 40 שנה, ולא הייתה להם מנוחה, שהרי אין כאן אלא 42 מסעות. צא מהם, אומר רש"י, 14 שהיו בשנה ראשונה, קודם גזרה, משנסו מרעמסס עד שבאו לרתמה, שמשם נשלחו מרגלים, שנאמר ואחר נסעו עם החצרות, והוצא מהם 8 שהיו לאחר מיטת אהרון, מאור ההר עד ערבות מואב בשנת 40, נמצא שכל 38 שנים לא נסעו ישראל אלא 20 מסעות. ב-38 שנים המסעות היו בסך הכל 20 מסעות. טוב, להודיע חסדיו של מקום. שאל אותי היום מישהו בשיעור, איזה חסדיו של מקום זה שצריכים לעבור כל שנתיים דירה? ככה שאל אותי יהודי, אומר, על פי החשבון הזה 38 שנים 20 מסעות, יוצא שכל שנתיים עוברים דירה. טוב, הפירוש הוא פשוט מאוד, לעבור דירה בתקופת המדבר זה לא לעבור דירה בתקופה שלנו. לעבור דירה בתקופה שלנו, יש ברוך השם ארונות, ויש ברוך השם ארגזים וכלים וספרים ומקרר ותנור ומכונת כביסה ומכונת ריבוש, וכל אחד יש לו 2 מיקרו ואחות תרגום, כל אחד יש לו 2 מיקרו. ברוך השם, צריכים להעביר חצי מדינה, אז צריכים מסעית שלמה, לפעמים מסעית וחצי עם ספרים, ברוך השם, צריכים להעביר. במדבר לא היה לא ספרים וגם לא היה ארונות וגם לא מקררים, ולא צריכים את כל הדברים האלה. כל אחד היה לו אוהל, קיפל את האוהל, הוציא אותו, כל אחד ברוך השם. אז זה לא היה לעבור דירה בצורה שלנו. חוץ מזה שהרבה בגדים גם לא היו, כי שמלתך לא בלטה מעליך, וכתוב ורגלך לא בצקע. הנעליים גדלו עם כולם, זה לא כמו היום שכל אחד יש לו 10 זוגות נעליים לגבר ו36 לאישה, וזה לבד תופס 6 ארגזים. זה דבר שאין בדור המדבר, לא היה את הצרות האלה. אז ממילא אנחנו ברוך השם בדור שהקדוש ברוך הוא שופע עלינו שפע, שפע ברוך השם, אנחנו לא יודעים להעריך את השפע הזה. אבל מי שיקרא מה שהיה בדורות הקודמים, לא הרבה שנים, כדבי נטליה, כשאני הייתי ילד והיה נעליים והיו עובר מאח לאח הנעליים, ושהיו גוזרים את הקצה של הנעל, ברגע שהנעל הייתה גודלת, הייתה גודלים, לא יודעים, כי זה נעל הקיץ, זה לא לחורף, אז אפשר לפתוח את החלק הקדמי של הנעל ושיצא החוצה. ואם היה חור במכנסיים, אז היו עושים לנו בברכיים, היו עושים לנו לטה, היה כאלה סימנים בברכיים. נו, לך תספר היום לילדים סיפורים, אז הוא אומר, מה קרה? לא היה 3 ב-10 חולצות באיסקוביץ', מה קרה? מה? נו, אז איך תספר היום לילדים? אנחנו לא יודעים להעריך את השפע שיש בדור הזה, שברוך השם הקדוש ברוך הוא נתן לסינים את הכוחות והיכולות לייצר 10 חולצות ב-100 שקל. ברוך השם, אבל בדורות ההם שמלתך לא בלטה מעליך ורגלך לא בצקע. אז מילא המעבר שהיה הוא לא מעבר כל כך קשה, למרות שהקדוש ברוך הוא גזר שינער אותם במדבר, יטלטל אותם במדבר, אבל הטלטול הוא היה במשך 38 שנה 20 טלטולים. ביאור נוסף מביא רש"י, מה שכתוב במדרש תנחומה. משל למלך שהיה בנו חולה והוליכו למקום רחוק לרפותו. כיוון שהיו חוזרים, התחיל אביו מונה את כל המסעות. אומר לו, כאן ישנו, כאן הוקרנו, כאן חשת את ראשך. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מנה להם את כל המקומות, איכן יכיסוני. לכך נאמר, אלה מעשה בני ישראל. אומר השפתי חכמים, בוא אני אסביר לך את ההבדל בין שני הפירושים ברש"י. לפירוש הראשון של רש"י לא צריכים לכתוב את שמות המקומות. מספיק תכתוב שהיו 42 מסעות. אם אתה אומר שהיה 42 מסעות, מתוכם 14 בשנה הראשונה ו8 באחרונה, נשאר לך 20 מסעות ל-38 שנים. לתירוץ השני של רש"י, השמות שניתנו, הם ניתנו על הדברים שקרו לעם ישראל. איפה שהוקרנו את ראשנו נקרא לזה שם, איפה שישנו ניתן שם, איפה שהוקרנו ניתן שם. כל מקום, השם של המקום ניתן על פי האירוע שהיה באותו מקום. בא עם רמז ומסביר שהמדרש לא סתם ככה נתן דוגמאות, כאן הוקרנו, כאן חשת את ראשך. הדוגמאות שניתן במדרש זה לגבי אירועים מסוימים שקרו במדבר. למשל, אומר האם רמז, שכתוב, כאן ישנו. כאן ישנו הכוונה למעמד הר סיני. בבוקר שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני לתת לעם ישראל תורה, עם ישראל ישן באותו לילה, כמו שכתוב בפרקי דרבי אליעזר, ומשה היה צריך להעיר אותם. לכן אנחנו נאורים כל הלילה לתקן את מה שעם ישראל ישן באותו לילה.
אם כתוב בתורה, כאן חשת את ראשך, אם כתוב בתורה, כאן הוכרנו, הוכרנו הכוונה לאשר כורחה בדרך, כורחה בדרך זה מלשון שהיינו קרים, המלאק ניסה לקרר אותנו. שכתוב כאן חשת את ראשך, אומר האם רמז, הכוונה לחטא העגל, שעם ישראל שאל, מה עם הקדוש ברוך הוא? מה קורה לקדוש ברוך הוא? מה קורה למשה רבינו? משה רבינו עלה לשמיים ולא ירד. אז חשנו את ראשנו, מה קורה עם משה רבינו שהוא הראש של עם ישראל? אומר האם רמז, כל שם שניתן פה ניתן על שם אירוע. אם ככה נוכל להבין מה מתכוון השפתי חכמים. אומר השפתי חכמים, השמות של המקומות זה כל מקום לפי מה שקרה באותו מקום ניתן השם. אלה הדברים של האמרי אמת. מה? רמסס זה שם של מצרי. זה שם של עיר מצרית. ויבנו את פיתום ואת רמסס. כן? מה, למה רמסס? מה זה קשור? מלשון רם? חשבתי בגלל ריסוס, רמסס, לא? טוב, לא יודע, יכול להיות, אני לא מכיר. צריך לקרוא במדרש, לראות מה כתוב, אני לא יודע. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שכותב האמרי אמת, מבוארים שני הדברים בדברי רש"י. בא רבנו בחיי ואומר פירוש נוסף, למה נכתבו שמות המקומות? כותב רבנו בחיי, ועוד יש בזה תועלת אחרת, להודיענו. כי הכל לפי הכוונה, ומטעם זה נמנו המסעות בשמותם, שהכל תלוי במחשבתם של ישראל בקדוש ברוך הוא. וכשהיו זכאים ועושים רצון השם, היו נוסעים במחשבתם באותם מסעות ממחשבה רעה לטובה. הייתה מידת הרחמים שעליהם מרחמת עליהם ומגינה עליהם. לכן כתוב, ויחנו בהר שפר, ויחנו במתקע, כי היה מתוק המצב שלהם. וכשהיו חוטאים ונוסעים ממחשבה טובה לרעה, הייתה מידת הדין עמהם מתוחה. ולכן כתוב, הם הגיעו למקום שנקרא חרדה, הם הגיעו למקום שנקרא מרה. יוצא שכל מקום נקרא על פי מה שהיה המצב של עם ישראל. שהם היו דבוקים בקדוש ברוך הוא, קוראים למקום הזה מתקע, היה להם מתוק. ברגע שהם פנו מהקדוש ברוך הוא, היה להם תלונות, נקרא המקום הזה בשם מרה. כותב רבינו בחיי, כל מקום נקרא על שם דברים שקרו באותו מקום. בא הרמב"ן בפרשת השבוע ומביא את דברי הרמב"ם במורה נבוכים. למה נכתבו שמות 42 המסעות? כותב הרמב"ן בשם הרמב"ם במורה נבוכים. היות שלעתיד לבוא יכול להיות שיבואו בני אדם שיטענו שלא היה נס ומופת כזה שעם ישראל היה במדבר 40 שנה. הקדוש ברוך הוא ליווה אותם עם ענני כבוד. הקדוש ברוך הוא נתן להם מן כל יום ונתן להם בעירה של מרים. כותב הרמב״ם, יבואו אנשים לטעון שזה לא כזה נס. למה? לא יאמינו השומעים בהם ויחשבו כי עמידתם במדבר הזה היה קרוב ליישוב, מקום אשר בני אדם שם, כמו המדברות אשר ישכנו שם בני ערב היום, או מקומות שיש להם שם חריש וקצים. כותב הרמב״ם, לעתיד לבוא יגידו אנשים, מה קרה? יש בדואים חיים בנגב, הם נמצאים בתוך אוהלים. נו, תגיד ברוך השם, הנה הם חיים במדבר, בתוך אוהל. מה התשובה? הם יכולים לשרוד בתוך אוהלים? ודאי שלא. בן אדם לא יכול להיות לשרוד במדבר בתוך אוהלים, אין שם בארות מים. אז מה, מאיפה הם חיים? כל אלה הבדואים שחיים במקומות כאלה, הם חיים ליד מקומות יישוב. ליד באר שבע, ליד ערד, מה? ליד צהל, הם תמיד מסתובבים במקומות שיש איפה לקחת חשמל, מאיפה לקחת מים. אתה רואה שליד כל אוהל כזה יש ג'יפ של מרצדס. למה? כדי לנסוע לעיר להביא, אז הם צריכים ג'יפ כדי לעלות על הדיונות, כדי לס... זה היום, פעם זה לא היה, יש להם בורות מים. טוב, אז יש להם בורות מים, אבל הם נמצאים ליד יישוב. הם לא יכולים לקור במקומות שאין יישוב. ברוך השם, היום לכולם יש חשמל, ובתוך אותו דבר יש להם קרוונים, יש להם ברוך השם מזגנים בתוך המקומות האלה. מה פתאום? הם גרים סמוך למקומות יישוב, אומר הרמב״ם. יבואו אומות העולם ויטענו, בדיוק כמו שהבדואים חיים היום ליד באר שבע, ככה עם ישראל היה צמוד למקומות יישוב. כדי להפריח את הטענה הזאת, אומר הרמב״ם, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תכתוב כל מקום ומקום שחנו עם ישראל,
שידעו איפה הם חנו, וידעו שזה לא ליד מקומות יישוב, וידעו שהקדוש ברוך הוא לקח אותם במדבר 40 שנה, כאשר עיסה אומן את היונק. בא ספורנו וכותב, בדיוק כמו הרמב״ם רק הפוך. כתב הקדוש ברוך הוא את כל אותם מקומות כדי להראות את צדקת עם ישראל. שאף על פי שידעו שאין שם לא לחם ולא מים, הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות. כמו שקראנו בפרפטרת בשבוע שעבר, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. לכן נכתבו המסעות להראות כמה עם ישראל היה דבוק בקדוש ברוך הוא. דברי רבינו בחיי כאן בפרשה. ביאור נפלא נוסף מופיע במלבים. המלבים מופיע בספרו ארצות השלום בדרוש ב' ובקיצור נמרץ בפרשת השבוע. כותב המלבים, עם ישראל היה במצרים בתוך, מחובר לתוך מצרים. ידוע לכולם מה שכתוב בחז"ל במדרש על הפסוק לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. אומרים חז"ל, כרואה השומט עובר ממהב בהמה. עם ישראל היה מחובר למצרים כמו שעובר מחובר לתוך בהמה. חיו שם 210 שנים, היו מדובקים במצרים. אחרי 210 שנים יצאו ממצרים, היו במצב של ממתת שערי תומה, היו חייבים להוציא אותם לפני הזמן. כותב המלבים, היו צריכים להוציא אותם לפני הזמן כדי שלא ישקעו בשער הנון, כדי לנקות אותם מאותה ממתת שערי תומה. היה הקדוש ברוך הוא צריך להניע אותם במדבר 40 שנה כדי לזכך אותם מאותם ממתת שערי תומה. אומר, ראיתי בשם השפת אמת, לא מצאתי את זה בפנים, אבל מביאים בשם השפת אמת, כנראה שאולי זה לא במקום. השפת אמת אומר שלכן העניין אותם במדבר 42, כותב השפתי חכמים שזה לא 42, זה רק 41 בגלל איזשהו חשבון מסוים, מי שירצה יעיין בשפתי חכמים. 41 פלוס 8 מסעות שרשי כותב בפרשת עקב, שעם ישראל חזר לאחוריהם, היה להם 41 ועוד 8, בסך הכל 49 מסעות. ב-49 המסעות האלה, עם ישראל הזדכך ממתת שערי תומה שהם היו במצרים. דברי השפת אמת, כך ראיתי שמבארים בתוספת לדברי המלבים. בא המלבי ואומר, כדי לנקות אותם ממתת שערי תומה, היו צריכים להניע אותם במדבר 42 מסעות, ובתוספת השמונה מסעות לאחורה, כך הם התנקו מאותם שערי תומה. עם אלה פני הדברים, אומר המלבים דבר נפלא ביותר. כאשר בן אדם צריך לעבור ממקום מאוד חם למקום שהוא מאוד קר, הוא לא יכול לעשות את המעבר הזה בחד פעמי, כי הגוף שלו ייפגע. אלא מה? אומר לו הרופא, תעשה את זה בשלבים, קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד שתגיע למקום. ככה הקדוש ברוך הוא ידע שאם יוכניס אותם מטומאת מצרים, ממתת שערי טומאה, אל שיא הקדושה של ארץ ישראל, זה לא ילך. צריך להעביר אותם במדבר 40 שנה, שלב אחרי שלב, עד שיגיעו אל ארץ ישראל. דברי המלבים. תירוץ נוסף מופיע באור החיים הקדוש, והתירוץ הזה אומר אור החיים הקדוש, וכנראה זה על פי קבלה. ידוע לכולם, כותב אור החיים הקדוש, שבכל מיני מקומות ישנם פזורים ניצוצות. זה התחיל מחטא האדם הראשון, לא ניכנס לכל הסוגיה הזאת. בקיצור, פזורים ניצוצות בכל העולם, ועם ישראל עבר ללקט את הניצוצות שנמצאים במדבר. אומר אור החיים הקדוש, רק הקדוש ברוך הוא ידע בכל מקום כמה ניצוצות ישנם. אם היה מעט ניצוצות, אז היו צריכים לשאות שם רק קצת. אם היה שם הרבה ניצוצות, צריכים לשאות שם הרבה זמן. בקדש היו 19 שנה, 19 שנה בקדש, צריך לקט שם הרבה ניצוצות. על פי כמות הניצוצות שצריך לקט שם, כך היו צריכים לשאות. אותם דברים מביא החתם סופר בפרשת בעלותך, מה שהוא שמע מפי מורו ורבו, רב נתן אדלר, על הפסוק מצעדי, מהשם מצעדי גבר קוננו. אמר לו הרבה שלו רב נוסן אדלר, שהקדוש ברוך הוא מסובב צדיקים בכל מיני מקומות, והמטרה שהוא מסובב אותם בכל מיני מקומות, כדי לתקן כל מיני דברים. פה צריך לקחת מהעץ הזה לתקן בו משהו, פה צריך לתקן כל מיני דברים שצריך לתקן במהלך החיים. ככה אמר לו רב נוסן אדלר, והוא תלה את זה בפסוק, מהשם מצעדי גבר קוננו. כותב החסם סופר, ונראה לי, על פי זה להבין, מדוע הקדוש ברוך הוא סיבב את עם ישראל במדבר 40 שנה. שואל החסם סופר, אליעזר עבד אברהם עשה לו הקדוש ברוך הוא קפיצת הדרך.
שם קפצה לו הדרך. כאן הוא אומר, צריכים לטלטל אותם 40 שנה במדבר? התשובה היא שהיו צריכים לתקן או להוציא את הניצוצות, ולכן הוא טלטל אותם במדבר 40 שנה. מה? גם חטא המרגלים. עד הרבה, חטא המרגלים הייתה סיבה, והסיבה היא, כתוצאה מזה, עשו שם עוד כמה פעולות. אלה הדברים שכותב האור החיים הקדוש, אנחנו רוצים ללכת אל השלב הבא. רבנו בחיי, בפרשת השבוע, מעריך מאוד בנושא המסעות, ומנסה לבאר מדוע התורה כותבת פעמיים. ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. כותב רבנו בחיי, אני מקריא משרצי יעיין ברבנו בחיי בפנים, הוא ארוך מאוד, כדאי לקרוא אותו, יש שם הרבה יסודות חשובים לענייני הגלות והגאולה, רק נקרא כמה שורות מדבריו. עוד יכלול סיפור המסעות, תועלת אחרת, כי ירמוז לעתיד, שהרי דברי הנביאים כולם מוכיחים שהגאולה האחרונה כדמיון הראשונה. אנחנו אומרים הרי, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, כמו שהראשית הייתה יציאת מצרים ו-42 מסעות, ככה אחרית תהיה יציאה מן הגלות עם 42 מסעות. וכשם שיצאו ישראל בגאולה ראשונה ממצרים אל המדבר, כן בגאולה האחרונה עתידים שיצאו הרבה מישראל אל המדבר ויעברו במקומות האלה, והקדוש ברוך הוא יכלכלם וינעלם שם כמו שעשה לישראל במדבר. והוא שאמר הנביא יחזקאל, מופיע ביחזקאל בפרק כ', והוצאתים אל המדבר העמים. והכתוב הזה מדבר לעתיד בגאולה האחרונה. והכתוב ירמוז זה ממה שנאמר כאן בפסוק פעמיים, לשון מוצאיהם. ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם, זה הגאולה שהייתה במצרים. וחזר ואמר ואלה מעשיהם למוצאיהם, זה הגאולה של העתיד לבוא. עד כאן דברי רבנו בחיי. כדברי הרבנו בחיי מופיע בספר צרור המור לרבי אברהם סבא מגולי ספרד, הוא מדבר בהרחבה גדולה גם על הגלות הפרטית שלו, שהוא גלה, ומי שירצה יעיין בפנים, אין לנו את הזמן לקרוא, אני רק רוצה לקרוא כמה שורות. מופיע בצרור המור, בפרק למד ג', פסוק הראשון בפרשה, זה ארוך מאוד, אני מקריא מהקטע וכן נראה. וכן נראה שנכתבו כאן המסעות בשם השם, להשרישנו שורש וביטחון גדול בגאולה העתידה. ובעניין הצרות העוברות עלינו, ולחזק ידיים רפות, לפי שהשם צופה ומביט עד סוף כל הדורות, וראה את כל הגלויות שיעברו עלינו, ובפרט הגלות הרביעי החזק, וכתב אלו המסעות להבטיחנו ביטחון גדול וחזק. כי אף על פי שנעבור צרות רבות ורעות, השם יחיינו ויוציאנו מגלותינו, כמו שעשה ביציאת מצרים. שהיו מעונים זה כמה שנים בעבודת פרך, והשם שלח להם מושיעים להצילה מצרותם. ולכן התחיל ואמר, אלה מסעי בני ישראל, אשר יצאו מארץ מצרים ביד משה ואהרון, וכי עד עכשיו לא ידענו שמשה ואהרון עשו את כל המופתים, שכתב בכולם שיצא ביד משה ואהרון, אבל הרמז, מה רמז לנו? כמו שעם ישראל, אף על פי שלא היו רואים לצאת ממצרים, לפי מעשיהם, נגלו ביד משה ואהרון, כן הגאולה העתידה ישלח להם מושיע ורב להושיעם, ובפרט בגאולה הרביעית ניגאל על ידי שני משיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. כותב לנו כאן הצרור המור, כמו שהיציאה ממצרים הייתה על ידי משה ואהרון, יבואו שני גואלים. בא ספר קרן שלמה של האדמור מבובוב ואומר דבר נפלא, אלה מסי א' מ', כמו שהגלות הראשונה נגאלנו על ידי א' מ' שזה אהרון ומשה, הגלות האמצעית שזה גלות מדי נגאלנו על ידי אסתר ומרדכי א' מ', כך בגלות האחרונה נגאל על ידי שניים, אליהו ומשיח, באמצעות שניהם נגאל, ושני הגואלים רשומים כאן באלה מסי בני ישראל. הוא ממשיך הלאה, מי שירצה יעיין בפנים, הוא מסביר איך שנענו מגלות לגלות, מספרד לצרפת, ומצרפת נשלחנו למלכות ערב. בקיצור, דברים נפלאים שבעל צרור המור מספר גם על הגלויות שהוא עצמו עבר, כי הוא מגולי ספרד. על פי הדברים האלה רבותיי, עוד נקודה אחת לפני שניכנס לנושא ביתר עומק. כתוב בספרי רבותינו שהגלויות, היות ויצאנו לפני הזמן, יצאנו ממצרים אחרי 210 שנים ולא אחרי 400 שנה, עם ישראל לא הספיק להזדכך, כי הרי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה.
אבל יצאנו לא אחרי 400 שנה, אחרי 210 שנים. אז נכון, חז"ל אומרים קושי השיעבוד ישלים. אבל רבותינו אומרים לנו, היות ויצאנו לפני הזמן, לכן צריכים לעבור עוד 4 גלויות. כותב החידה בספרו, מופיע גם בנחל קדומים וגם בראש דוד ביתר הרחבה, שלכן בפרשה הזאת של אלה מסה בני ישראל רמוזים 4 הגלויות. א', מ', ב', י', אלה מסה בני ישראל. א', אומר החידה, זה אדום, מ' זה מדי, ב' זה בבל, י' זה יוון. אותו דבר תמצאו במגלה עמוקות, אותו דבר בילקוט הראובני, כולם אומרים אותו יסוד. 4 גלויות נוספות נצטרך לעבור כדי להגיע לסיכוך של 400 שנה. אומרים המפרשים, זה גם רמוז בטעמי המקרא. על המילה אלה, טעמי המקרא זה אז לגרש. מעשה בני ישראל זה מונח רביעי. אומרים המפרשים, זה שיצאנו ממצרים, אז לה, גירשו אותנו ממצרים לפני הזמן, זה גרם שנצטרך לעבור גלויות עד שיגיע המונח רביעי. עד שלא ייגמר הגלות הרביעית, נצטרך להיות בגלות. וזה רמוז באלה מעשה בני ישראל, אלה זה אז לגרש, גורשנו לפני הזמן עד מונח רביעי. אלה הדברים שכותבים רבותינו. אני רוצה להתחיל נושא נוסף שמתחבר אל הנושאים הקודמים. בספר דגל מחנה ראובן הוא מביא דברים בשם הבעל שם טוב, והבעל שם טוב הזה פותח לנו פתח להבנת נושא שאיתו אנחנו רוצים בעזרת השם לסגור את השיעור. בספר דגל מחנה ראובן הוא מביא מה שהוא שמע מפי הבעל שם טוב, שכל מבית המסעות שעם ישראל עבר במדבר ועתיד לעבור בעתיד לבוא, כמו שכותב צרור המור ורבנו בחקי, שגם בגאולה העתידה נצטרך לעבור מבית מסעות, כותב הבעל שם טוב, כל יהודי במות חייו עובר 42 מסעות. כל יהודי במהלך שנות חייו עובר מסעות. מה זה מסע? מה מושג של מסע הוא לא מדבר. אבל כל יהודי יודע כמה צרות הוא עובר, או כמה פעמים של אור גדול הוא מקבל. לכל יהודי יש את המראה שלו, לכל יהודי יש את המתקע שלו. לכל יהודי יש את הזמנים שהוא רואה וייסו למראה, ויש לו זמנים שהוא מר, ויש לו זמנים שהוא מגיע למתקע, והזמנים הם מתוקים. לכל יהודי יש מסע כתוב, 42 מסעות, מרגע שהוא יוצא מן המיצר מרחם אמו, עד שהוא מגיע אל הארץ המובטחת, הכוונה לאדמה, בכלות 120 שנה. 42 מסעות יצטרך יהודי לעבור במהלך שנות חייו. כותב אותו יסוד, מופיע אצל רבי צל וורקר, הוא כותב בספר שלו, בשם רב דוד ללובר, אני מקריא את הלשון שלו, מוישה רבינו היה כותב את המסעות של ישראל, ונעשה מהם תוירו פרשס מסי, כן אתה בדורנו, אליהו הנובי כותב כל המסעות והפרטקאות שעובר כל אחד מישראל, וכשיבוא המשיח צדקנו במהרו ביומנו, יצא מזה ספר שכולם יראו איך כולנו נסענו במסעות האלה. דברי רבי צל וורקר להסביר את המבית מסעות. אומר לנו בעל צרור המור, הקדוש ברוך הוא בחר לסיים את התורה במבית מסעות. הכל הולך אחר החיתום. למה הקדוש ברוך הוא בחר לסיים בזה? כי שם רמוזה הגאולה העתידה שכל עם ישראל יעבור מבית מסעות. ובתוספת דברי הבעל שם טוב, לא רק כל עם ישראל, כל יהודי בגלות הפרטית שלו עובר 42 מסעות. עם אלה פני הדברים, אני רוצה להיכנס לנושא, ומהנושא הזה אני רוצה אולי, בעזר השם, להגיע לעבודת השם של כל אחד ואחד מאיתנו. בספר עולת שבת ושבתו, עומד הרב מילר בדברים נפלאים מאוד, הוא מדבר על הניסיונות הקשים שעוברים בני אדם בכל מיני מסעות. כאשר חובתו של כל אדם, גם בתקופה קשה של מסעות, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחו. לפני שאני מתחיל עם הדברים שלו, אני רוצה לומר דבר. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי במשך כמה שנים לעבוד עם בעלי תשובה. ברוך השם, עבודה מרתקת, עבודה מחזקת מאוד. אנשים עוברים קשיים נפלאים
עומדים במצוקות נוראות, וברוך השם עוברים מסע אחרי מסע אל הדרך הנחשפת. אתה רואה כמה אנשים, איזה יצרים הם שוברים. לפעמים אתה נמס מול אנשים, איך אנשים מתגברים על דברים של שנים, ואתה פשוט עומד מולם וכולך נסער. תראה אותו בחור בן 22-23, איזה מלחמות הוא עובר, איך הוא מנצח. אני לא אכנס לפרטים, סיפורים, באמת ספר אף קרס אפשר לכתוב על סיפורים של אנשים, מה שהם עוברים בחיים שלהם. היה לי בחור אחד שהיה לו בחדר שלו, היה לו פלטה של שבת בחדר שלו. כל השבת הוא לא יצא מהחדר, כל השבת הוא לא יצא מהחדר. מהרגע כניסת שבת הצטה, היה לו פלטה בחדר, הכל הוא עשה בחדר, כי הוא יצא מהבית. הוא אומר, ההורים שלו לא נותנים לו לצאת מהבית, אם הוא יצא לבית כנסת היו נועלים אותו, אז הוא נשאר בבית, הוא התפלל בבית. ולשם הוא אכל, היה לו פלטה, כל השבת, 26 שעות, היה צמוד לקדוש ברוך הוא. פשוט דברים נפלאים ביותר. אני אומר לכם שחלק גדול מהאנשים שלוויתי אותם במהלך החיים, הייתה להם שאלה, והשאלה הזאת תמיד חזרה על עצמה כל פעם בצורה אחרת, כל פעם בתקופה אחרת. אבל שאלה ממש חוזרת על עצמה. מה השאלה? למה מאז שחזרנו בתשובה אנחנו סובלים? זאת הייתה השאלה. ככל שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, ככה יותר קשה לנו. פה ניסיונות, אחד אומר, רק חזרתי בתשובה, פיתרו אותי מעבודה. מה הקשר? ואם לא היית חוזר לתשובה, לא יפטר אותך? לא! למה לא? הוא ראה אותי עם כיפה, פיתר אותי. למה אתה חושב ככה? ככה הוא חושב. מאז חזרתי בתשובה, כל אחד אותו, כל אחד במבט אחר. אני לא אכנס עכשיו לסיפורים, זאת שאלה שחזרה על עצמה. טוב, יש על זה תשובות מסודרות, לא כרגע, הסוגיה זה לא שיעור פה, זה לא קורס הכנה לטיפול בבעלי תשובה, ולכן אני לא נכנס כרגע לסוגיה. הנושא הזה, מה? לא הבנתי. זה נכון? מה נכון? אמרתי שלא? אמרתי שזה מה שהם אומרים. מה, הם לא אומרים שקר, הם חזרו בתשובה, לא? טוב. בכל אופן, אז זה מה שהיה. לפני כמה זמן עברתי על ספר עולת שבת בשבתו, ספר שהוציא אותו הרב מרדכי מילר מגייצד שבאנגליה, ובספר הזה הוא מביא רעיון נפלא של המשגיח בנוברטוק רבי יצחק ולדשטיין. בספר שלו, מה, תאמינו לי, שש שורות, ובשש שורות האלה הוא כותב שני יסודות איתנים מאוד, ואני רוצה לעמוד על היסודות האלה שיעזרו לכל אחד ואחד במסע שלו, כשיגיע מסע או כשעבר מסע. אני חושב שזה מסייע לכל אחד ואחד. בואו ונתבונן רבותיי, נשים לב. שני אנשים הוא שם על כף המאזניים. אני מתחיל דווקא מהדוגמה השנייה לפני הראשונה. ניקח, הוא אומר, את רות המואביה. רות המואביה גיורת, אישה שהולכת ומתחתנת עם יהודי, כן התגיירה, לא התגיירה, לא ניכנס לכל הסוגיה ההלכתית, מה היה שם בדיוק, התחתנה עם יהודי. התחתנה עם יהודי, וכעבור כמה זמן הפכה להיות אלמנה. גם אורפה, אותו דבר, גם היא אלמנה. הם הולכים ונמצאים ביחד עם חמותם, ביחד עם נעמי. אומרת להם נעמי, לך נשובנה, מה אתם באות אחריי? לכו לחיים טובים מול שלום, תחזרו בחזרה לבית אביכם. הבנות של עגלון, לכו, בנות מלאכים, ברוך השם, מרצדס, יבואו משרתים, יפתחו לכם את הדלת, ייכנסו בפנים, איזה, כל מה שתגידו, צ'ק, אתם מיד מקבלים. מה, תבואו איתי, אני הולך לארץ ישראל, מה אני יכולה לתת לכם? אם אני אתחתן, מי מבטיח שיהיה לי ילדים? ומה תחכו עכשיו 20 שנה? מה? לך נשובנה, תחזורנה הביתה, הכל בסדר גמור. אורפה שומעת, הדברים חוזרת. רות דווקא בה. אומרת, תדעי לך, אני לא, אין לי בית בארץ ישראל. אני חוזרת ישראל, אין בית. נגעו באיזה צריפון. אין אוכל, רעב בארץ ישראל. אני הולכת. תדעי לך, קשיים, אי אפשר ללכת לכל מקום. אני הולכת, הכל בסדר. תדעי לך, יש כל מיני מקומות שנקברים. אני הולכת, הכל שם על השולחן, אני הולכת. בסדר גמור. מגיעים לארץ ישראל, כולם אומרים, אז זאת נעמי, זאת הנה הגיעה ביחד עם רות המואביה. אין אוכל. אומרת לרות, בבקשה, תלכי לשדה, לכי תאספי שם שיבולים ביחד עם כל הנערים. היא הולכת לאסוף שיבולים ביחד עם כל הנערים,
חוזרת הביתה, ברוך השם. חולף זמן, יום אחד אומרת לנעמי, תשמעי, יש לנו מכר וגואל, קוראים לו בועז. אני רוצה שאת תתחתני איתו. את תתחתני איתו, בעזרת השם גם יקום שם על שם בעלך שנפטר, ויהיה מכר וגואל, יש כאן דינים מסוימים שקשורים לעניין הייבום, תלכי ותעשי את זה. טוב, מי זה הבועז הזה? הבועז זה חלקת השדה איפה שאספת שיבולים, זה בועז. בן כמה בועז? יופי, שתי דעות. אחד אומר 80, אחד אומר 400. לא הבדל גדול, 320 שנה. אחד אומר 80, אחד 400. נגיד 80. ניקח את הדעה של 80. לוקחים אדם בן 80, מחתנים אותו עם אישה בת 40. למה היא צריכה להתחתן עם אישה בת 40? למה צריכה להתחתן עם... נגיד שזה איש בן 400 עם אישה בת 40, הוא פי 10 ממנה בגיל. הולכת מתחתנת, למה? אומרת לה, תשמעי, הוא גואל, יקום שם, בסדר. 400, אם הקושבוך הוא נתן 400 שנות חיים, יכול לתת עוד 400 שנות חיים. קושבוך הוא אחוי תחיים לכל חי, ייתן עוד 400 שנות חיים. אם נותן 80, יכול לתת גם 200, אין בעיה. מתחתנת, אומר לה, בוא, תשמעי, אני לא יודע, יש לי אח קודם לי, הוא קודם לי גול טוב, אם הוא ירצה לי גול טוב, אם לא, אני אגל. בוא איתי נעלה על השערה, נלך לשערה, נשאל את הסקנים. הוא שואל, טוב, אתה רוצה לגול? אומר לו, לא, מה פתאום? אני, יש לי אישה וילדים, אני לא יכול לגול. אני אתחתן עם אישה שיכול להיות שהיא מואביה בכלל, אני לא יודע מה ההלכה, מותר להתחתן מואביה, לא יודע. הוא אומר לה, את לא, אתה לא רוצה, אני אתחתן. ברוך השם, בוא, אז מתחתן איתה. כמה זמן החזיק אחרי החתונה? יום אחד. למחרת, במקום שבע ברוכס, במקום שבע ברכות, נהיה שבע ימי אבל. היא מתאבלת, התחתנה יום אחד, היא חיה איתו, למחרת מת. נו, יכולה אישה כזאת לשאול את עצמה שאלה, ריבונו של עולם, כך נוהגים בבני לוויה? אני נטשתי כל מנמי עולם. הייתי אחת שיכלתי לחזור ולהיות בת מלך, להיות עם ביחד עם עורפה, עזבתי את הכל, אמרתי להחמותי, עמך עמי, אלוקייך אלוקיי, באשר תליני אלין, אני אתך בכל מקום. ריבונו של עולם, הסכמתי ללכת, ידעתי שאין בית. הסכמתי ללכת, ידעתי שאין אוכל. אבל חשבתי, אני אקים שם, יהיה בחור שיתחתן איתי. מי מתחתן איתי? בועז. שבע ברכות לא נתת לי לחיות. שבעה ימים. למחרת כבר זיכרונו לברכה, מהחתונה. מהחופה, ישר לבית קברות. ריבונו של עולם, על מה ולמה? מה חטאתי ומה פשעתי? מה התשובה? אסור ליהודי להסתכל במבט של צרה של רגע. כי יהודי יש לו 42 מסעות לעבור. ובסוף המסע תתבהר לך התמונה המלאה, מאיפה המסע התחיל ולאיפה המסע נגמר. איפה המסע התחיל אנחנו יודעים. מחלון וקיליון בשדה מואב. שם רות התחילה את המסע, התחתנה. איפה זה נגמר? זה נגמר, תהי מזכורתך שלמה, כששמו כיסא לרות המואביה במקדש שלמה, בשעה ששלמה הנכד שלה בנה את בית המקדש. איפה זה נגמר? כשילדה בן, והבן הזה קראו לו עובד, הוא אבי ישי, אבי דוד, מסיים הפסוק האחד לפני האחרון במגילת רות. איפה המסע נגמר? אם אתה מסתכל בתחילת המסע, נראה לך היום ונורא. רבותיי, אי אפשר להגיע לדוד המלך. אי אפשר להיות אבי שולשלת המלוכה של דוד המלך, בלי לעבור מסעות שיביאו אותך לבוסו של דבר, להיות אבי שולשלת המלוכה. עם אלה בני הדברים, בוא נעבור למסע נוסף. אני לוקח את המסע של יעקב אבינו, בחיר האבות. רבותיי, שימו לב, בוא נעבור בקצרה על תולדותיו של יעקב אבינו. והדברים, אם אתה פותח את זה ומסתכל בעיניים שלך היום, אתה עובר על זה לא בפרשת יוסף שבוע, כשאתה מסתכל על זה ממבט חיצוני. הרי יעקב אבינו היה אב שסבל הכי הרבה ייסורים. עד גיל 63 לא יצא מאוהלה של תורה. יושב אוהלים 63 שנה. ישב
עד גיל 63 ישב בהיכלה של תורה. בגיל 63 קוראת לו אמא שלו ואומרת, בוא בוא בוא, שמעתי שאבא שלך מתכוון לתת ברכה לעשיו הרשע, בוא תיקח את הברכות שהוא לא יקבל את הברכה. הולך במצוות אמו, אומר, אמא, אני אלך לקבל ברכה, פן ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, הבאתי עליי כללה ולא ברכה, אל תדאג, אני עליי כללתך בני, בוא, אני אלביש לך את החליפה. הולך את אמו, ואמו נותנת, אמו מלבישה אותו, לוקח אמו את הבגדי החמודות, והיא לוקחת את בגדי החמודות, ותלבש את יעקב בנה הקטן, את בגדי עשיו בנה הגדול. היא מלבישה אותו. ומרגע שיעקב אבינו שומע על הדברים שאמא שלו אמרה, יעקב אבינו נרדף על ידי עשיו. 14 שנים נוספות הוא נכנס ללמוד. הוא יוצא לדרך, הוא הולך עכשיו לכיוון חרן, אבא שלו אמר לו ללכת לחרן, למצוא את השידוך, ללכת לביתו של לבן. כתוב בחז"ל, איך שהוא יוצא מהישיבה, קופץ עליו אליפז. קופץ עליו אליפז, לוקח כל מה שיש לו. רצה להרוג אותו, אמר לו, קח את הרכוש, במקום זה, לוקח, נגמר. עומד יעקב אבינו, אומר המדרש, עומד יעקב אבינו בעירום ובחוסר קול. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, יש לו מקל ביד. הוא מגיע, הוא יוצא לדרך, אין לו מה לתת אפילו לקלה שלו. כתוב במדרש, עמד יעקב ואמר, שיר המעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. מה זה אשא עיניי אל ההרים, אומרים חז"ל, אשא עיניי אל ההורים. אמר יעקב, הנה ריבונו של עולם, אברהם מצא את שרה, ברוך השם, הקים בית. אבא שלי יצחק אפילו לא יצא מארץ ישראל. הביאו את הכלה אליו הביתה. אליעזר עבד אברהם, 10 חמורים, 10 גמלים מגמלי אדוניו. מביא, נותן לרבקה, היא חוזרת על הגמל. יצחק אבינו לא יצא בכלל מהבית. אני צריך לצאת לחרן למצוא את השידוך. אין לי אפילו צמיד אחד, שרשרת אחת לתת לאשתי. עומד יעקב ואומר, אשא עיניי אל ההרים. אל תקרי אל ההרים, אומרים חז"ל, אלא להורים. מה אומר יעקב? עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אומר המדרש, אמר יעקב ואמר, מה ענה מובד סבראי מן בראי? מה, אני אאבד תקוותי מהבורא יתברך? לית ענה מובד סבראי מן בראי, אלא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. שואל הזוהר הקדוש בפרשת ויקל, ולמה נאמר אשרי שאל יעקב בעזרו, למה לא אשרי שאל אברהם בעזרו, אשרי שאל יצחק בעזרו? אומר הזוהר, משום די יעקב לא יתרחיץ באבוי ולא באמאי. יעקב לא בטח לא באבא שלו ולא באמא שלו. כד ערק כמי אחוי כשהוא ברח מאח שלו. ואז אל יחידוי בלוי ממונה. הלך מהבית בלי כסף. כמו דאמר כי במקלי עברתי את הירדן הזה. ואי הוא יתרחיץ בקדוש ברוך הוא, דכתיבי מיה אלוקים עמדי. וכולה דשויל מקם הקדוש ברוך הוא יאיב לי. כל מה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא נתן לו. זה יעקב אבינו, דברי הזוהר בפרשת ויקל. רבותיי, הוא יוצא לדרך. אומר הקדוש ברוך הוא, מה? צדיק זה עובר לא ייכנס לבית מלוני? הקדוש ברוך הוא מחבא לו את השמש. מחבא לו את השמש, כתוב בחז"ל, הוא רצה ללכת, נהיה לו קיר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא תזוז, אתה תשב פה. ויעקב אבינו נשאר לישון במקום. ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו. אומרים, כותב הרמ"ו באור החיים תו קופנוני. מכאן חסידים ואנשי מעשה נוהגים בליל תשעה באב לשים אבן תחת מראשותיהם, זכר למה שנאמר, ויקח מאבני המקום שראה החורבן בעיניו. יעקב אבינו בלילה הזה ששקעה לו חמה שעתיים לפני הזמן, הבין יעקב אבינו שזה רמז שהקדוש ברוך הוא יחריב את בית המקדש שנתיים לפני הזמן, כמו שהביא רש"י על הפסוק ונושנתם בארץ. ברוך אתה אבינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. יעקב אבינו עוזב את המקום, הוא מגיע לחרן. הוא מגיע לחרן, מגיע לבאר מים, רואה רועים יושבים ליד הבאר. ברוך השם, אתם מחרן? מאין אתם? מחרן אנחנו. הידעתם את לבן בן נחור? ידענו. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. איך שיעקב אבינו רואה אותה הוא מתחיל לבכות. למה הוא בוכה? למה הוא בוכה? מה? לא יקבר איתה. יש עוד תירוץ. אין לו כסף, אין לו מה לתת לה.
לא תיקבר איתו. אז רש"י מביא שני תירוצים, אחד שאין לו מה לתת למתנות, והשני שהיא לא תיקבר איתו. את שני התירוצים אני לא מבין. למה הוא בוכה? כי הוא לא הביא למתנות. אני יודע שמי שלא מביאים לו מתנות הוא בוכה. למה אתה צריך לבכות? זה, הוא בוכה. למה אתה בוכה? שהיא תבכה, לא קיבלה מתנות. טוב, הוא בוכה כי אין מתנות. מה הפירוש השני? מה? הוא ראה שהיא לא תיקבר איתו. מה זאת אומרת הוא ראה? הראו לו ברוח הקודש. ברוח הקודש הראו לו, היא לא תיקבר איתך. רבותיי, תגידו לי, מה זה כל כך חשוב? עכשיו, בפעם הראשונה שהוא רואה אותה, לדעת שהיא לא תיקבר לידו. מה זה כל כך חשוב? אי אפשר להגיד לו את זה בעוד שנתיים, בעוד שלוש שנים, בעוד חמש שנים. מה זה חשוב הרגע? תארו לעצמכם חתן, שבשבע ברכות הראשון נותן דרשה על חובת הבעל בקבורת אשתו. עוד לא התחתנת, כבר אתה מדבר על הקבורה? עוד לא התחתנו! אתה רואה אותה? אשתך לא תיקבר. מה זה חשוב? תיקבר, לא תיקבר. מה זה הנושא עכשיו? הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רואה? אתה לא תיקבר לידה. בסדר. ברוך השם, מביאים אותו לבית לבן. כידוע לכולם, לבן ונבל אותו דבר. לבן הארמי ולבן הרמאי אותו דבר. נכנס לבית הזה, הוא רמאי, מקומו רמאים, השם שלו לבן זה בסגין האור, הוא כולו שחור מלמעלה עד למטה. הוא מגיע, אומר, כן, אדוני, מה שלומך? הוא מחבק אותו, מנשק אותו, כמובן, מכל הכיוונים. אומרים חז"ל, חיפש לו רש"י מביא, חיפש לו אבנים, חיפש לו תכשיטים, עשה לו חיפוש בכל השיניים, בכל מקום. איפה הכסף? ינקב, איפה הכסף? האבא שלך הגיע לפה אליעזר עבד אברהם, עשרה גמלים, ברוך השם מלאים, איפה הכסף שלך? ספר לך, אליפז, אליפז בדרך חטף את הכל, אומר, עזוב, אני לא ממס הכנסה, אל תספר לי סיפורים. איפה הכסף? אין כסף, אליפז. בסדר, חיכה עם התשובה, ברוך השם קיבל את התשובה. מה אתה רוצה? אני רוצה לעבוד אצלך, לקבל את הבת שלך. שבע שנים. עובד שבע שנים, נותן לו את לאה. למה שיקרת אותי? אין, לא יעשה כן במקומנו. ברוך השם, מתחתן גם עם רחל. עוד שבע שנים, 14 שנה. אחרי זה צריכים לעבוד על הפרנסה. עוד שש שנים. 20 שנה בבית לבן. מגדל שם 12 ילדים פרחים. פרחים! כתוב במדרש, בפסיכה לאיכו. בשעה שיעקב אבינו ניסה לעורר רחמי שמיים. על עם ישראל בגלות, אמר יעקב, ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל. גידלתי את הילדים שלי כמו תרנגולים, כמו תרנגולים של אפרוחים, הוא כותב שמה. שמרתי עליהם כמו אפרוחים קטנים. כל ימיי, דברי יעקב אבינו, הייתי בצער גידול בנים. יעקב אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, ימיי בצער גידול בנים. מגיע כבר סוף סוף, עוזב אחרי 20 שנה. את הלבן הזה, ברוך השם בורח, רודף אחריו, משיג אותו, גלעד, בסדר גמור. עובר כבר, עובר את מעבר יבוק, מגיע מלאך, מכה ברגל, הופך אותו לצולע. ברוך השם, מגיע כבר לארץ ישראל. קונה חלקת אדמה בשכם בן חמור, תוחם אותה, קבע תחומין, תוחם אותה, שאף אחד לא ייכנס. יום אחד דינה, שומעת מישהו מתופפים, יש מתופפים שמה. היא הולכת למתופפים, איך שהיא יוצאת החוצה, מגיע שכם בן חמור, תח לוקח אותה. עד שמגיעים השבטים מהבית, הוא כבר לקח אותה, רחמון אליסלן, מהחטיפה הזאת, מהניסויים האלה של שכם בן חמור עם דינה, רחמון אליסלן נולדה אוסנת. אוסנת! יעקב אבינו בת יחידה נשואה לשכם בן חמור. אלוקים יצילנו. שכם בן חמור. אומרים האחים, מה? ככה יעשו לאחות שלנו, מחסלים את כל תושבי שכם. מוציאים את דינה, מיד מגיעים מכל האומות מסביב להילחם. תסתכלו מה שכתוב בספר היושור, איזה מלחמות ניהלו כנגד יעקב אבינו. ברוך השם ניצל מן המלחמה. ברוך השם ניצל מן המלחמה והגיע בדרך לחברון. די, עוזב את המקום, הולך לחברון. בדרך לחברון הוא כבר הולך להיפגש עם אבא. אחרי 22 שנה שהוא לא רואה את אבא שלו, הולך להיפגש עם יצחק אבינו. בדרך אשתו רחל אמנו, עם הבן השני, עם בנימין, היא צריכה ללדת. והנה יוצאת נפשה כי מתה בשעת הלידה. אומרת לה המיילדת, אל תראי כי גם זה לך בן, ותקרא שמו בן עוני. בדרך אפרתה עוד אין מקום להגיע לחברון, אוטוטוט פעתי חברון. כמה שנים הוא חי עם האישה הזאת? הוא עבד בשבילה 15 שנים.
שבע נתנו לו את לאה, ועוד שבע, 14 שנה. בסוף הוא מתחתן איתה, כמה שנים הוא חי איתה. תעשו חשבון. שבע ועוד שש זה 13 שנה, עוד שנתיים בדרך. 15 שנה חי יעקב אבינו עם רחל. מתה לו בכניסה לארץ ישראל. הוא כבר רוצה לחזור הביתה בשלום, לוקחים לו את אשתו. היא גם לא תיקבר, היא קבורה בדרך. הוא מגיע לחברון ברוך השם, וישב יעקב בארץ מגור איובים. רוצה כבר סוף סוף, ברוך השם, לשבת קצת בנוח. לשבת בנוח, ביקש יעקב לשב בשלבו. מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. אתה רוצה לנוח, אדוני, יש 42 מסעות. כל יהודי עובר מסע, אתה לא תנוח עד שלא תגמור את המסע האחרון. מת יוסף הצדיק, ניקח למצרים. חשבתם שעם זה הוא גמר? מהרגע שיוסף ירד, הוא קבר כלה ושני נכדים. אשתו של יהודה ושני נכדים, ער ועונן. קובר אותם. יהודה יורד ופוגש את תמר ומתחתן עם תמר. מתחתן עם תמר ופתאום נודע ליעקב אבינו. נודע ליעקב אבינו בבית דין, אומר לו, הקרנה, למי החותמת והפתילים? מי יושב בבית דין? יעקב אבינו. אחרי כל הצרות האלה, ברוך השם, התחיל רעב. מתחיל רעב, אומר יעקב אבינו, למה תתראו? בוא צריכים לרדת למצרים להביא אוכל. האחים יורדים, 10 אחים. חוזרים ממצרים, אין שמעון. איפה שמעון? היה שם אדוני הארץ, ישים אותנו מרגלים, לקח אותו ערבון, עד שמביאים את בנימין. הפעם היחידה, אומרים חז"ל, שיעקב אבינו הוציא משפט מהפה שלו. זה היה הפעם הזאת. למה הראותם לי לומר לאיש? אומר המדרש, מעולם לא דיבר יעקב אבינו דברים של בטלה אלא אלו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני עוסק בלהמליך בנך למלך, ואתה אומר למה הראות? אני עוסק למנות אותו למלך, ואתה שואל למה הראות? איזה מין דבר זה? רבותיי, לקחנו בקיצור חלק מהמסעות של יעקב אבינו. עם אלה פני הדברים, בוא נראה רבותיי, אחרי שאנחנו יודעים את 42 מסעות, יודעים מה עבר יעקב אבינו, בוא ניקח היום שאנחנו יודעים ונעשה מזה תמונה איך זה נראה אחרי שפענחנו את הפילים. יעקב אבינו שואל בבית לבן, הוא נאבק עם המלאך והמלאך מודה לו על הברכות. אמנם צולע על ירחו, אבל המלאך הודה על הברכות ונתן לו שם ישראל. הוא מגיע לארץ ישראל, לוקחים לו את דינה, ומדינה נולדה אסנת. ומה עושים עם הנכדה הזאת אסנת? שולחים אותה למצרים, שמים לה טס וכותבים לה שהיא נערה כשרה. השאלה מה כתוב על זה? ביאלקו שימוני כתוב שהוא כתב על זה שם, את השם של הקדוש ברוך הוא, אחד מהשמות. הוריד אותה למצרים, יורדת למצרים וגדלה בבית של פוטיפרה. הוא מגיע, הכל תסתכלו בחשבון, רחל אמנו נקברה בדרך. כמה צרות, אבל תיקחו את התמונה בכללותה, תפתחו את הפילים. אלמלא שיוסף הצדיק היה יורד למצרים, עם ישראל לא היה מגיע לגלות, היו צריכים לסחוב אותו בשלשלאות של ברזל, אומרים חז"ל. הקדוש ברוך הוא רצה שעם ישראל ירד למצרים כמו שהפרה נסחפת אחרי העגל, כמו שהעגל נסחף אחרי הפרה. הקדוש ברוך הוא רצה שיעקב ירד בכבוד גדול. הוא שלח קודם את יוסף מאותו צדיק הקבור בחברון, וישלחהו מאותו עצה של אותו צדיק של ברית בין הבתרים, שידוע תדע כי גר יזרעך. הקדוש ברוך הוא, שהוא יודע את כל הוא חקר הדורות עד כלות, הוא יודע ומתכנן כל פרט ופרט. יוסף צריך להגיע למצרים, הוא מתמנה למשנה למלך. עם מי הוא התחתן בארץ נחר? שולח הקדוש ברוך הוא את אסנת למצרים, ואסנת מתחתנת עם יוסף. מי יוצא מהם? מנשה ואפרים, שכולנו מברכים, יש שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. ממה? וממכה עצמה מתקן רתיעה. מעומק הצרה הכי גדולה, מהעוגנת נפש הכי גדולה, מזה באה הברכה. רחל אמנו נקברת בדרך. טרגדיה שאין כדוגמתה. אישה שאתה נשוי לה 15 שנה, עבדת בשבילה 14 שנה. לא הגעת, רצית להקיע למנוחה ולנחלה. מה יצא? מתה בדרך. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, תקבור אותה כאן באמצע הדרך. למה? כי אנחנו נצטרך אותה. אנחנו נצטרך את הזכויות שלה. למה?
כי הגלות תעבור דרך המקום שבה היא קבורה, ואז היא תצא ותלך להגן על עם ישראל. תקבור אותה פה, כי זה המסלול. אז הקדוש ברוך הוא מכוון שיעברו במקום ששם רחל אמנו קבורה. כל פרט ופרט מחייו של יעקב אבינו, כותב הגאון מווילנה, כל השפע שעם ישראל יש לו היום, הכל בא מהזכויות של הברכות שקיבל יעקב אבינו מיצחק אבינו. התאמר לי בנבואו, אומר יעקב אבינו, אומרת רבקה אמנו, לך קח את הברכות. אני אלך נגד דעתו של אבא. התאמר לי בנבואה, ומהרגע שהוא מקבל את הברכות, באו עליו רק צרות. רק צרות. עשיתי טוב, חזרתי בתשובה, שמעתי בקול אמא שלי, רק צרות. הכל בכוונת מכוון, יש 42 מסעות שאדם צריך לעבור אותם. רבותיי, הדברים אמורים לגבי כל אחד ואחד. אין אדם, כותב הרן, העולם הזה נקרא בשם נווה התלאות. מבחוץ נווה, מבפנים תלאות. העולם הזה הוא לא קייטנה. יש 42 מסעות שצריכים לעבור. כל אחד במסע שלו, כל אחד בטרטורים שלו, כל אחד במה שהקדוש ברוך הוא קבע לו. עם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא. אפשר להכין בזה הרבה. רק נאמר עוד יסוד אחד. בספר לב שלום של רב שלום שבדרון, הוא מביא דבר נפלא ביותר לבאר פסוק בפרשת ויירו. כתוב בפרשת ויירו ששעה שאברהם אבינו שלח את הגר ביחד עם ישמעאל, כתוב בפסוק ותלך ותיתה במדבר באר שבע. אומר רשי ותלך ותיתה, מכאן אומר רשי שחזרה לגילולי בית אביה. הגר חזרה בחזרה לגילולי בית אביה. שאל הגאון רבי מרדכי פורגמנסקי, איפה כתוב כאן שהיא חזרה לגילולי בית אביה? כתוב שהיא הלכה וטעתה בדרך, לא כתוב שום גילולי בית אביה. אמר הגאון רבי מרדכי פורגמנסקי יסוד נפלא ביותר, שימו לב. הוא סיפר על עצמו סיפור. הסיפור, אני ראיתי אותו בספר לב שלום, השבוע ראיתי אותו במקום אחר בצורה קצת שונה, אבל הרעיון הוא אותו דבר. רבי מרדכי פורגמנסקי נסע ברכבת, הוא היה צריך להגיע לשבת לעיר מסוימת. רבי מרדכי פורגמנסקי היה אחד מענקי הדורות שלפני השואה, הוא גם חי אחרי השואה. הוא נסע ברכבת באחד המקומות בליטה ממקום למקום, וחיפש בקרון יהודי שיוכל לדבר איתו, יהודי שיוכל לשאת ולתת אותו בדברי תורה. הוא עולה לאחד הקרונות, ברוך השם יש יהודי, נשוא פנים, נראה ברוך השם, נראה אדם שירא שמיים, מתיישב לידו, אפשר משל לשבת, כן, מדברים בלימוד. שני יהודים, רבי מרדכי פורגמנסקי, אחד מענקי הדורות לדור שעבר, קיצר עומד, מדבר איתו בלימוד, מדברים, מדברים, נסחפים מנושא לנושא, מסוגיה לסוגיה, ושכח לגמרי, שכח לגמרי לרדת בתחנה. שכח, הרכבת עצרה, הם היו בטוחים שהרכבת אולי מחכה לרכבת שבאה ממול, זה לא התחנה, הם נשארו לשבת, דיברו בלימוד. דיברו בלימוד ועוברים, אחרי חצי שעה שנוסעים, פתאום אותו בן אדם מסתכל בחלון, מרוי וי! שכחנו לרדת בתחנה. ברוך השם, אומר רבי מרדכי פורגמנסקי, נו מה אתה מודאג? וזה מה אני מודאג? אני כל השבוע עובד לפרנסתי כשוחט ומוהל. יצאתי בתחילת השבוע לכל הכפרים בסביבה, פה אני שוחט תרנגולות, פה אני שוחט בהמות. יום שישי אני מגיע הביתה, עכשיו גם הביתה לא יהיה. נו, שאת השאלה אומר רבי מרדכי פורגמנסקי, מה אתה חושב? בגלל שדיברנו בדימות תורה, אז הקדוש ברוך הוא יניש אותנו. אם הקדוש ברוך הוא דאג שלא נראה את התחנה, הקדוש ברוך הוא רצה שניסע עד התחנה הבאה. מה אתה אומר? אם אנחנו מדברים בלימוד במקום להסתכל בתחנה, התוצאה שנהיה שבת לבד בתחנת רכבת, בלי אוכל, נאכל אחד את השני. אין מה לאכול. ללמדך שאדם צריך לדבר בלימוד בבית כנסת, וברכבת צריך להסתכל דרך החלון מתי צריך לרדת. אומר לו רבי מרדכי פורגמנסקי, אתה צריך לדעת שיהודי לא טועה. יהודי מודרך על ידי הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא ארגן שנרד בתחנה הבאה, הקדוש ברוך הוא רוצה ששם נהיה. טוב, ויכוח בין שני אנשים, זהו. מגיעים לתחנה הבאה, אומר לו היהודי השוחט והמוהל, אומר, אתה יודע, אין דרך חזרה. הרכבת שמגיעה וחוזרת תחנה אחת אחורה, תגיע שעתיים לפני שבת, זה 4 שעות נסיעה, אנחנו לא יכולים לנסוע איתה. אומר לו, אמרת פה גם את, כי אני אשאר בתחנת רכבת.
הוא אומר לו, אותו יהודי שוחט במועל, אומר, בכפר הזה אין יהודים. אני מכיר את הכפר, אני, בכל הכפרים אני, אין פה יהודים. טוב, מגיע התחנה, יורדים ברוך השם התחנה, מגיעים החוצה, יש עגלונים בחוץ שמחכה, טקסי. שואל מרדכי פולגומנסקי את אחד בעלי העגלה, יש כאן יהודי? אומר, כן, ברוך השם, אחד. בכל הכפר הזה, כפר גדול, אחד יש, בית חבד. ברוך השם. יש במקום אחד יהודי, ברוך השם מוסר את נפשו, גר במקום הזה יהודי אחד. בבקשה, נוסעים אל היהודי. נוסעים אל היהודי, עולים לכרכרה, אומר לו, שמע, אנחנו מגיעים, אתה לא נוסע, תחכה, כי יכול להיות שהוא לא יכניס אותנו הביתה. אני צריך לחזור לתחנת רכבת, חכה פה. עומדים ליד מפתן הדלת של אותו יהודי, דופקים בדלת, היהודי פותח, הא! הוא רואה שני יהודים, הוא נהיה חיוור כולו. הוא אומר, תגידו, מישהו ממכם מוהל? אומר לו, מרדכי, כן, הנה הוא. הנה, זה מוהל. ברוך השם, אומר, לא להאמין. אומר, מה קרה? מה לא להאמין? אומר, נולדתי בשלב שעברה, נולדתי בן. שלחתי מברקים לכל המוהלים בסביבה, שיבואו, צריך למול בשבת, שמיני. אף אחד לא ענה לי תשובה. עמדתי היום שישי, אמרתי, ריבונו של עולם, אני צריך למול את הבן שלי. אז יקיים את המצווה של היום השמיני. אתה ציווית הוא ביום השמיני, מול בשר אורלתו. אם אתה ציווית ואני לא משיג, התפקיד שלך, ריבונו של עולם, לדאוג לי שאני אמצא מוהל. ראיתי כבר 4 אחרי צהריים, עוד שעה שבת, אמרתי, אין סיכוי. פתאום הנה מגיע מוהל. אומר מרדכי פולגומנסקי למוהל, תגיד, יהודי טועה או יהודי לא טועה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה כאן בשבת, אז הקדוש ברוך הוא מארגן שנדבר בלימוד, ולא נשים לב שהגענו לתחנה, ונחשוב שהרכבת עצרה כי צריכה להגיע הרכבת ממול, ויורדים בתחנה הבאה, ויורדים, ואני סנדק ואתה מוהל. ברוך השם. אמר מרדכי פולגומנסקי, עכשיו אנחנו מבינים מה כותב רש"י, ותלך ותית במדבר באר שבע, אם התורה כותבת ותית, זה סימן שהיא כבר לא יהודייה, כי אם הייתה יהודייה היא לא הייתה טועה. דברי מרדכי פולגומנסקי, למרות שיש על זה שאלות מכמה וכמה מקומות, כי גם אצל יוסף הצדיק כתוב הנה טועה בשדה, וכתוב איתני בתביא, אבל לא ניכנס לשאלות עכשיו, הוורד חזק מדי בשביל להתווכח איתו. בכל אופן, אלה הדברים. בספר אוהל משה, הוא מביא דרשה שאמר הגאון רב אליהו מאיר בלוך בחנוכת ישיבת טלז בקליבלנד. הגאון רב אליהו מאיר בלוך נשאר יחיד למשפחתו. בתקופה עוד טרום השואה מישהו העליל עליו איזושהי עלילה, והעלילה הזאת השלטונות חיפשו אותו והוא נאלץ לברוח. הוא עזב את בני המשפחה ובדרך לא דרך הוא הגיע, ממש אוטוטוט הגיע לארצות הברית. ניצל מציפורני השלטונות בליטה. הגיע לאמריקה, נער בודד למשפחה, הוא כל הזמן בוכה, אומר, ריבונו של עולם, את כל המשפחה השארת בטלז, מה איתי? רק אני הגעתי לפה. בינתיים פרצה השואה, וכל מהמשפחה שלו נכחדה, לא נשאר מהם זכר. זכר! הוא נשאר יחיד למשפחתו. אמר, אם הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה, הקדוש ברוך הוא רוצה ממני משהו. הוא הקים את ישיבת טלז בקליבלנד, אסף את האנשים שנשארו בטלז, פתח להם ישיבה, וזאת ישיבת טלז שנמצאת עד היום בקליבלנד. כתוב בספר שם שבזמן חנוכת הבית, עמד שם הרב בלוך, רב אליהו מאיר בלוך, והביא פסוק, שאנחנו קוראים אותו בשבת ראש חודש, ערב ראש חודש, כאשר ראש חודש חל ביום ראשון, ההפטרה של מחר חודש, ושם בהפטרה הזאת נאמר כך, אומר לו, בוא אני אתן לך סימנים, אומר לו יונתן לדוד, שאתה תדע אם אבא שלי רוצה להרוג אותך או לא. אומר לו, ואני שלושת החיצים ציד ההורה לשלח לי למטרה, ואני אשלח את הנער, לך מצא את החיצים. אם המור אומר לנער, הנה החיצים ממך והנה, ככן ובבוה, כי שלום לך ואין דבר חי השם. אם אני אגיד לו ככה, ככן ובבוה, אתה יכול לבוא. ואם כה אומר להלם, הנה החיצים ממך והלאה, לך לשלך, כי שילחך השם. אם אני אגיד לו כך, אם אומר להלם, הנה החיצים ממך והלאה, לך, כי שילחך השם. שאל הרב בלוך, למה? הרי הוא רצה לתת לו סימן, אם שאול רוצה להרוג אותו, אז אני אגיד, לך יאשר החיצים ממך והלאה. אז צריך להגיד לו, אם אני אגיד החיצים ממך והלאה, לך, כי שאול רוצה להרוג אותך. מה אתה אומר לו, כי שילחך השם?
אומר הרב לוך, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא שולח אותך למקום מסוים, למה הגעתי לארצות הברית? כי מישהו הלשין עליי בשלטונות והייתי חייב להימלט. אני כל הזמן אמרתי, הוא רוצה להלשין עליי, הוא רוצה לרדוף אותי. אבל האמת היא כי שליחך השם, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לארצות הברית כדי להקים את ישיבת תלז. רבותיי, אפשר להאריך בדברים. אני רק רוצה לומר יסוד אחד. צריך לדעת שכל בן אדם עובר במהלך החיים שלו 42 מסעות. לא צריך, כל אחד ואחד יודע מרת נפשו. אחד בוכה לקדוש ברוך הוא, שלא זכה עדיין לאישה. בוכה, הוא עדיין רווק, הוא כבר בן 24. אחד בוכה לקדוש ברוך הוא, למה הוא מצא אישה. אחד בוכה לקדוש ברוך הוא, למה אין לו ילדים. אחד בוכה לקדוש ברוך הוא, למה נתן לו ילדים. כל אחד ואחד, אחד אומר, למה אין לי עבודה? אחד אומר, ריבונו של עולם, לאיזה עבודה הכנסת אותי? כל אחד ואחד במסעות שלו, לא צריך להגיד, לב יודע מרת נפשו, כל אחד והצרות שלו. אבל צריך לדעת שבכל דבר ודבר הקדוש ברוך הוא על פי השם יישאו ועל פי השם יחנו. הכל הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו בכל מסע, יש מבית מסעות. כותב רבי צלב וורקר, כשבעזרת השם יבוא משיח, כל יהודי יפתח את הספר שלו ויראה כיצד מכל מסע ומסע שיהודי עובר, הכל זה לטובתו. עם אלה בני הדברים, נוכל בעזרת השם רק לומר עוד נקודה אחת. רבי עקיבא, גמרא במסכת ברכות, מספר את הגמרא שרבי עקיבא הגיע למחוז אחד. היא הגיעה למחוז אחד להתארח, אף אחד לא רצה לתת לו אכסניה. הכל סגור. הלך ליער. היה לו, אומר את הגמרא, היה לו חמור, היה לו תרנגול, היה לו נר. שלושה דברים. בא הרוח, חיפתה את הנר. בא חתול, אכל התרנגול, הגיע נמר, אכל את החמור. בקיצור, הכל לקחו לו, אין לו שום דבר. הכל נחטף לו. גם החמור נאכל, וגם התרנגול נאכל, הכל נלקח לו, אריה בא, טרף את זה. לא נשאר לו כלום. אמר רבי עקיבא, כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. הכל בסדר. בבוקר, כשהוא התעורר, הוא חוזר לעיר, הוא מוצא שבאו שבאים ולקחו את כל תושבי העיר. אמר רבי עקיבא, הכל לטובה, כך אמר רבי עקיבא. רוצה מכאן, אדם רואה חצי תמונה. הוא בהתחלה אומר, ריבונו של עולם, אני רבי עקיבא, לא מגיע לי מיטה לישון, אני צריך לישון על עץ ביער, הבאתי איתי חמור, הלך האוטו, אין לי חמור, עם מה אני הולך עכשיו? רציתי לשים שעון מעורר שיצלצל, היה לי תרנגול, הנותן לסחבי בינה, הלך השעון מעורר. רציתי נר כדי ללמוד תורה, גם זה אין לי. הכל נלקח. מה התשובה? חכה, אתה עובר רק תחילת מסע. המסע עובר ממסע למסע, חכה, אולי מחר תגלה מה הקדוש ברוך הוא רצה ממך. דעו לנו שכל אחד ואחד יש לו מסעות. המסעות אנחנו לא יודעים כיצד הקדוש ברוך הוא מביא את המסע, אבל כולנו יודעים שכל מסע שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. עם אלה פני הדברים, אני רק רוצה לעבור לנקודה אחת. אתמול ליוו מאות אלפי בני ישראל למנוחות את עמוד ההוראה מרן הגאון רב יוסף שולם אליושיב זכר צדיק וקדוש לברכה. קראתי פעם באחד המאמרים עליו, זה יהודי של 100 שנות תורה בלי הפסקה, 20 שעות ביממה בלי הפסקה מיום עומדו על דעתו. לא למד בישיבה, למד אצל אבא שלו הרב של הומל, למד אצל אבא שלו, שם הוא למד תורה, מפיו הוא קיבל תורה, וישב ולמד בבית כנסת אוהל שרה בירושלים מהרגע שהגיעו בגיל בר מצווה, ישב ולמד תורה בלי הפסקה 20 שעות ביום. עם אותו מנגינה, עם אותו, אותו תענוג, עם אותו ערגה, עם אותו כיסופין, 20 שנה, 100 שנה. אין לנו מושג את גודל העבדה, הוא לא נתן, הוא כתב שלא יספיד אותו, אי אפשר להספיד אותו, מי יכול להספיד אותו? אבל דבר אחד, קראתי פעם על אודות הרב אליושיב. האימא שלו הייתה הבת של הלשם. האבא שלו היה הרב של הומל. האימא שלו הייתה הבת של הלשם. השם שלו של האבא השתנה בעקבות, הם שינו את השם לאליושיב, כיוון שהם רצו להיקרא על שם הלשם. השם הקודם לא קראו להם שם ככה. האימא שלו, כך קראתי, שהאימא שלו לא יכלה ללדת. לא יכלה ללדת. בדרך הטבע הייתה עקרה.
היא עברה אצל כל הרופאים שהיו באותם זמנים, אולי יכולים לסייע בעדה, ולא עלה. כולם אמרו לה, הקדוש ברוך הוא נעל את השערים, אי אפשר. יום אחד, היא כנראה הייתה אצל רופא, הוא אמר שהוא עשה בדיקה והשלח לה את הבדיקה. הגיעה הבדיקה הביתה, היא פתחה את הבדיקה, ושם היא ראתה שהרופא אומר, הוא לא יכול להושיע. היא פרצה בבכי, 18 שנות תקרות. היא עדיין לא זכתה להיפקד, היא פרצה בבכי. היה שם הלשם בבית, אמר לה הלשם, אני מבטיח לך שיהיה לך בן שיעיר את כל העולם באור תורתו. כך הבטיח לה הלשם. הלשם זה ספר שנקרא לשם שבו ואחלמה, יש לו ספר. אמר לה הלשם, אני מבטיח לך שיהיה לך בן שיעיר את כל העולם באור התורה. 18 שנות תקרות, שבן אדם, כמה דמעות בן אדם מוריד ב-18 שנות תקרות. יש לנו מושג? אבל כדי שיצא בן כזה, צריך לפעמים להוריד הרבה דמעות. זה לא רעיון שלי, זה כתוב במפורש. פנינה, כתוב על פנינה, וכי עשת הצרתה גם כעס בעבור הרימה. היא אמרה, תשמע, אני צריך שהיא תבכה ושתוריד דמעות, כדי לזכות לבן ששמואל הנובי ששקול כנגד מוישה והארון, לזכות לבן כזה, צריכים למלא כוסות של דמעות. בן כזה לא בא לבד. צריך לדעת שהאדם, כשהקדוש ברוך הוא מביא לו צרה, שבן אדם נקרא לשעה של יגון, ידע שמאחורי היגון הזה הקדוש ברוך הוא רוצה קרבה של אלוקים. יש מרה ויש מתקע. ישנם מסעות שהן מרירות, אבל אחרי המרה מגיע מתקע. זורקים לתוך המים, לתוך המורו, וימתקו המים. צריכים רק לדעת שבכל מסע שכל בן אדם עובר, על פי השם יישאו ועל פי השם יחנו. אין לך מסע שהקדוש ברוך הוא לא מלווה אותנו. היום בערב אנחנו נכנסים לראש חודש אב. חודש אב נכנסים לתשעת ימי, תשעה ימים, שבין ראש חודש לתשעה באב, דיני אבלות נוספים, חומרות נוספות, כבר איסור להתקלח, כבר איסור, כל האיסורים הנוספים שמופיעים בדברי חז"ל. צריך לדעת שדווקא בעיצומו של יום, דווקא בתשעה באב, השיא של השיאים, בשעת הצהריים של תשעה באב, קמים מהרצפה ויושבים על הכיסא. דווקא באחד וחצי בצהריים, כשזה חל בתשעה באב, זה שיא השריפה של בית המקדש. שיא השריפה, אתה קם ואומר נחם. למה? כי כולנו יודעים שביום שנחרב בית המקדש, אומר המדרש, באותו יום נולד המשיח. בתוך הצרה של המסע של מרה התחיל המתקע. באותו זמן שניהם באים כאחת. זה היסוד שכתוב כאן. לכן כולנו צריכים לדעת שגם אם עובר שעת צרה, הקדוש ברוך הוא בחר לסיים את חומש במדבר ב-42 מסעות. למה? כי 42 מסעות לא דבר פרטי. זה לא דבר כללי, זה גם דבר פרטי. כל יהודי ויהודי עובר את המסעות האלה. אנחנו נמצאים בעיצומם של מסעות לקראת הגאולה השלמה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לזה השתה במהרה בימינו אמן ואמן.